לא לשנות שום דבר במציאות, תמשיכי להתנהג לפי השכל של בני אדם, את לא יודעת משהו, תשאלי את השכן שלך מה לעשות תעשי, אבל תנסי להבין את מה שאת עושה. לא לשנות, לא צריך לשנות את המציאות, רק לנסות להבין אותה. אבל יש מצב שאתה לא משנה את המציאות, המציאות פשוט משתנה לך. בסדר, אני רוצה... מה שאני מסביר בספר הזה, לא קשור בשום צורה למציאות החיצונית של העולם. אלא שמתוך כדי הבנה, לפי מה שאני חובה... ממילא, תפעלי יותר נכון. אז המציאות שלך כן מתחילה. נכון, אבל זה לא משנה, זה אלף משנה. את צריכה רק להבין את עצמי. זה אחד. הלאה, הלאה, שאלות, כן. אם להבין את עצמי זה כן לשנות המציאות החיצונית? רק בזה תשני, כל השאר על תשני. מה זאת אומרת? תשני רק בלהבין את עצמך. לא, רק להבין, מה את צריכה לשנות? תעשי מה שאת רוצה, רק תביני. להבין מה אני עושה? תביני למה את עושה. תשימי מה שאת רוצה, תביני למה. לא משנה מה את עושה. שאלה אם את מבינה למה את עושה. ואם אני... אני רוצה להבין אבל ב-100% כי אם... ואם לא, את בכל מקרה סובלת. זה לא משנה. כן, הלאה. מה עוד? לגבי כסף. מה? ככל שאני שואלת יותר למה אני בכלל רוצה משהו, אז ככה זה כאילו... בדרך זה... בעיקרון, בעיקרון, את צריכה באופן מוחלט לשאול רק שאלות פנימיות, לא שאלות חיצוניות. לא אכפת לי למה אני רוצה את זה ולא את זה. למה אני רוצה? בכלל רוצה. אינסטנקטיבית, אינסטנקטיבית. שבא לך שאלה, למה אני רוצה את זה? למה אני בכלל רוצה? זה משעמוק. כן, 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 כן. את רוצה להיכנס פנימה? כאילו שאין לי בחירה. לא, אז מי מה אכפת לך לאיפה זה אמור להוביל אותך? לא אמור להוביל אותך לשום מקום. זה אמור להוביל אותך להבנה שאת אלוהים. בסדר? בכל כרצונך. אוקיי? זה לא משנה עכשיו לאיפה זה אמור להוביל אותך. במקום לחקור למה אני רוצה את זה ולא את זה? למה אני בכלל רוצה?